רוצות אותך. יכול להיות. מה אתה חושב? אני חושב שזה... בוא נלך על הבסיס. למה אתה חושב שתרצה אותך? בוא נלך מהצד החיובי. למה אתה חושב שהבחורה תרצה אותך? כי אני מוכשר, יפה, חכם, תקשורתי, פתוח, נחמד. אוקיי, למה אתה חושב שהבחורה יכלה? בוא נרשום. חכם, יפה. מוכשר, יציב, בוא נגיד, יודע. יציב. יש לי מקצוע... בסדר. אוקיי. כן, מה עוד? רגיש, תקשורתי, נחמד. אוקיי, עכשיו בוא נניח שהיא תצטרך להביא סיבות למה שהיא לא תרצה אותך. אם היא תחשוב שאתה לא חכם, לא יפה, לא מוכשר, לא יציב, היא לא תרצה אותך, נכון? כן. הגיוני. ההפך. עכשיו בוא תנסה לראות איפה אתה, או איפה אתה משדר לה, שאתה לא חכם, לא יפה, לא מוכשר, לא יציב, לא רגיש, לא תקשורתי ולא נחמד. אתה יודע איפה? איפה? קודם כל, הבנת את החשיבה. הבנתי את החשיבה. תעשה את ההיפוך. לוגית. מה עכשיו, איפה אתה משדר להגיד שלא חכם? עכשיו תסתכל, אתה משדר לבחורות מסרים סותרים. אתה גם משדר לה אני חכם, ואתה גם משדר לה אני לא בטוח שאני חכם. אם תגידי לי שאני חכם, אני יותר אחשוב שאני חכם. אתה משדר תלות. נכון. אתה כאילו אומר, אני חושב שאני חכם, ואת תתני את החותמת. שזה בעצם אומר שאתה משדר למסר כפול. מה אתה מבין? כן. מה אתה מבין? אתה שואל אותו מה אני מבין? כן. שאני צריך את האישור ממנה על זה שאני חכם, ולכן אני משדר לה... אני טוען שאתה משדר מסרים סותרים. כן, אני מבין מה אתה אומר. אני משדר מסרים סותרים. אתה כמו בן אדם עשיר, שיש לו הרבה כסף, שמבקש צדקה. נכון. ואנשים לא... עכשיו, הוא יוצא נגיד מהרכב וזה, וחושבים שהוא עשיר, אז הוא בא מבקש צדקה, אז זה לא מסתדר, רגע, הוא עשיר או מבקש צדקה? נכון. ואז הוא בסוף כל כך אותנטי למבקש צדקה, שאומרים כנראה שהרכב לא שלו, אולי הוא טרמפ שם, או משהו. אתה מבין? ואז אומרים, לא רוצה, הוא לא רוצה איתו קשר. זה מאוד נכון, גם אני תמיד מתאמץ מאוד כדי להראות לה, להדגים לה את כל הדברים הטובים שלי, אתה יודע, להסביר לה את כל התיאוריות שיש לי, או להראות לה, כאילו אני שזה, רוצה... שזה. אני רוצה בסדר. לקרוא לה, לשכנע אותה. שזה בסדר, אבל כן. באובר שאתה עושה את זה, זה כאילו, תעשי לי טובה, תגידי לי שאת חושבת שאני חכם, יפה, מוחשב, יציב, רגיש, תקשורתי, נחמד. כן. ואז היא אומרת, אני לא רוצה להיות עם מישהו כזה. נכון. עכשיו, מבחינה אבולוציונית, בחורות רוצות מישהו, מה רוצות? מישהו? חזק. חזק. ככה זה עובד בעולם, כולם, אתה רוצה את הכסף כי הכסף גורם לך להיות חזק, ואת החוכמה כי החוכמה גורמת לך להיות חזק, כולם מחפשים להימשך לחזק, אוקיי? הבחורה רוצה מישהו חזק. עכשיו, אתה מולה משדר מצוקה. עכשיו, מה שקורה אצלך זה שאתה כל כך נחמד, עד כדי כך שאתה כבר הופך להיות אוויר. זאת אומרת, אם נגיד לדוגמה שהבחורה אומרת משהו, אתה אף פעם לא נכנס לה בדברים, אתה מושלם. אבל מצד שני, היא לא רוצה, היא יכולה לדבר עם הקיר, הוא גם לא ייכנס לה בדברים. הוא לא יתווכח איתה על כלום, הוא לא יגיד שהוא חושב אחרת, הוא לא יביע זהות, הזדהות עצמית, לא כלום. עכשיו, מה שקורה אצלך, זה שאולי יש לך את המוצר, אבל אתה משדר, אין לי...